היום אנחנו יום ח' באדר, יש יום את המגילת תענית, יום תרועת מתרה. רק להזכיר את זה, אבל אני רוצה לעמוד על נקודה שקשורה ליום השמח שאנחנו הולכים לחגוג בעזרת השם יתברך. יומיים שמחים, יום ראשון ושני שבוע הבא. מה אנחנו מציינים? אנחנו מציינים בפורים כל מיני, יש במגילה סיפור שלם, מתחיל באחשוורוש, המסעודה גדולה שלא כך ברור איך זה מתקשר לכל האירוע בהמשך, אבל אנחנו מתחילים את הסיפור שם, ובסוף זה נהיה שלעם ישראל יש משתה גדול ושמחה. צריך להתבונן, חז"ל לומדים שהחטא שמרדכי העמיד עליהם זה שהם נהנו ממשתה אחשוורוש. שואלת על זה הגמרא, הרי רק בני שושן נהנו ממשתה אחשוורוש, והיא אומרת שבאמת המקומות האחרים הסיבה אחרת. אבל הגמרא אומרת דבר מעניין, שואלת שאלה, זה איפה שזה כתוב, אז לכאורה, אז אם הם באמת נהנו מסעודת אחשוורוש, אז היה צריך באמת להיות, מה זה הדבר הזה פתאום שנמחל עליהם כל ההבנות? איך באמת הסיפור הזה נגמר? ובין אם הם עבדו עבודה זרה, ואתם מה, הם לא עשו אלא לפנים, אף הקדוש ברוך הוא לא עשה איתם אלא לפנים. הם עשו את זה רק בצורה של, הם עשו את זה ולא היה להם ברירה, הם היו בגלות, בין האומות, אז הם עשו את זה לא מרצון. אז גם הקדוש ברוך הוא עשה להם גם את הגזרה, שזה רק יהיה גזרה, והם יהיו בצער, ויהיו בזה פחד גדול, ובסוף העסק יתהפך לטובה. אנחנו בימים האלו, לפעמים יש לנו כל מיני הרגשה, עוד מפלה ועוד נפילה. אמנם מצד אחד יש ברוך הוא משמיע לנו הרבה ישועות במלחמה בדרום, אבל לפעמים שומעים עוד זה, ועכשיו בכלל עם כל אומות העולם שברוך השם אנחנו זוכים להתנתק אחד אחד מהם, שלא יישאר אומה אחת שיואבו את עם ישראל, ואז תבוא הישועה הגדולה. אבל זה קצת זה, מה יהיה, ארצות הברית, הם לא ייתנו לנו טילים, איך נסתדר? אז צריך לדעת שזה הכל הקדוש ברוך הוא לא עושה אלא לפנים, נכון? לא צריך את זה. זה נראה לנו, מה הם הספקי נשק הגדולים שלנו? הקדוש ברוך הוא יראה לנו איך לא צריך את הספקי נשק האלו, ולא צריך אותם בשום צורה. והעניין הגדול של פורים, ובאמת, לא הייתי אפשר לומר שזה עניינו של היום, אבל ודאי שזה להתכונן בזה, לא להשתתף בסעודת אחשוורוש, וגם לא להיות שותפים ולא להיות קשורים לגויים ולא לאומות העולם. והקדוש ברוך הוא עוזר לנו בימים האלו שהאומות היחידות שעוד קצת עזרו לעם ישראל וקצת היה נראה שהם תומכים בנו, אז גם הם עכשיו מתנגדים. וזה הגמרא בעבודה זרה אומרת שלעתיד לבוא יבואו כל האומות העולם וירצו לבקש שכר שהם עזרו לעם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נראה, אתם עזרתם לעם ישראל, בוא נראה מה עשיתם פה ופה ושם והכל. אז הנה הקדוש ברוך הוא עכשיו עוזר לנו שלא תישאר אומה אחת שיוכלו לומר אנחנו סייענו לעם ישראל. וככה רק מתוך זה שכולם נגדנו, מתוך זה תבוא הישועה הגדולה לעם ישראל ונזכה להשיב את הקורבנות לבית המקדש. והישועה הגדולה שאנחנו עכשיו זוכים כבר לראות אותה, רק מי שמתבונן בה, יש כאלה שרואים בזה צער, אבל צריך לדעת שזה הישועה הגדולה. אנחנו רק נסיים בזה, גם יש לנו במגילת אסתר אמנם כל מיני ניסויים לא כל כך מוצלחים, אבל יש דבר אחד שאנחנו כן צריכים לדעת, שיש אתנו פה קלה שהיא באה לעשות כן את הניסויים המוצלחים שלה. היא הלכה, היא מתכננת לבנות את ביתה. באים לאיפה? באים למי שרוצה שהשכינה תישאר בבית. כתוב בגמרא, הלל הזקן אומר, אם אתה תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך. אז מי שרוצה שהשכינה תישאר אצלו בבית, אז הוא מגיע לפה. אז הקלה הגיעה לפה, לבית השם. שלום, הכל זה, ואתה קלה שתינת ביתה, בית נאמן בישראל, בית של אהבה ואחווה ושלום ורעות, בית של שמחה ואושר, בית של בנים ובנות, בית של תורה ויראת שמיים, ועוד שנה תבואו לפה לבית המקדש עם קורבן יולדת, עם תינוק חמוד בעגלה, בשמחה, בטוב לבב. אמן.